היי חברים, אז אחרי שהיה את הטעימה איתי ועם אח שלי הגדול הגיק, כלומר קינגיק, אז עכשיו יש לנו עוד משתתפת, אז חכו שנייה, חכו אבל. גיקית, בואי. כמה מתוך 10 את נותנת לזה? ממליץ איתו? כן, ממליץ, ברור. כמה? תקשיב לי, אחד הטעימים. כמה? גם אני אתן לו 9 מתוך 10. טוב, יאללה. אז היה לנו... למה נתת לו רק 9 מתוך 10? הסרטון הזה? נשאר לי רק אחד. וואלה, אם היה פה חבילה שלמה, הייתי נתת לזה 10. אז אם תרצו לשמוע שאלות ותשובות מהקינגיקים, או שאני אתם את החבילות האלה, את הדברים האלה, אז גם בוא נגיע ל1,000 מנויים, ואני אעשה 2 סרטונים, גם של תשובות וגם שאני אוכל את כל הדברים האלה. ואתם מגיעים לזה בקל. בהצלחה. כן, בהצלחה. ביי.